אלפי מחפשים ומחפשות זוגיות הגיעו לכאן עכשיו בבנייני האומה בירושלים, ויש פה פשוט טירוף מוחלט, חברים. יש כאן איזה שבעה שיעורים, סדנאות, מעגלי היכרויות במקביל, בכל שעה. יש כאן מאות שיעורים שרצים פה במהלך היום. האמת היא שזה הגשמת חלום של הרבה מאוד שנים. עוד בימי היותי רווק חלמתי על האירוע הזה, והנה זה מתגשם. 1,500 פנויים ופנויות ביום אחד, מהבוקר עד הערב, בסדנאות, במעגלי היכרויות, בהרצאות, באינסוף פעילויות. יש כמובן את האירוע המרכזי בערב, הצגה מטורפת, והרב שמואל אליהו והרבנית ימי המזרחי. יש כאן כפשוט קצב מטורף. באולם התצוגות הגדול יש גם מאמנים, שדכנים, צלמים שמגיעים, שהגיעו בשביל לצלם צילומי תדמית את הפנויים והפנויות. והמטרה היחידה זה להכיר, להכיר, להכיר אחד את השני. אנחנו עושים פה מלא מלא אפשרויות להכיר, אם זה באפליקציה שמלווה את הכנס, אם זה בקופידונים שמתנדבים פה ויכולים לקשר, אם זה פשוט לגשת, אם זה במעגלי היכרויות. באמת כל הדרכים כשרות, והעיקר שאף אחד לא יצא מפה לבד. זו המטרה שלנו. איזה כיף זה, איזה מרחיב את הלב לראות שלאנשים באמת עוד יש את הרצון להתחתן, שאכפת להם מעצמם, אכפת להם להקים בית. אנחנו ממש מתרגשים, איזה כיף לכל מי שנמצא פה. אתם בטח גם אחרי זה תצפו בסרטון הזה. תודה רבה שבאתם, אוהבים אתכם מאוד, מבית פרויקט 252.